אני פרסתי בעטיפה, קשרנו את הבדי תחרושת שהם הופכו להיות עצים, שאנחנו פשטים את הסביבה, אקסטרובלים, גשר על הנהר, ורואים שם שדה מאחורה. היי וברוכים הבאים לטיפ מספר 11, בדי משחק לילדים. עד כה פגשתם את בדי היצירה, אם זה בדי לבד למשחק, בדי צמר בעצם, שהם יותר גסים ועבים, את בדי הכותנה שהם יותר דקיקים, אווריריים, שנועדו גם כן ליצירה, והיום אני רוצה להכיר לכם את בדי המשחק, שבעצם מלווים את הילדים מגיל לידה ועד בכלל. כשהילדים בעצם נולדים לעולם, נולדים לעולם שהכל בו חדש, הם לא מכירים בו דבר. הם לומדים להכיר את העולם ואת הסביבה המקיפה אותם דרכנו ההורים, בעיקר דרך החושים, דרך השמיעה, המגע, הראייה, ובאמת מה שאנחנו נשים שם עבורם, במיוחד בגילאים הצעירים, זה מה שהם יפגשו, זה מה שהם ילמדו, ואלה הדברים שהם יפתחו. אז תמיד עולה השאלה בעצם, מהו הדבר הנכון? איזו סביבת משחק, איזו סביבה אנחנו רוצים לשים שם עבורם כדי לתת להם את הכלים הנכונים ביותר והמתאימים ביותר בכל גיל להתפתחות שלהם. אני מאמינה שקודם כל לאט, הילדים הם רק נולדים, הדברים הם מאוד חדשים, החושים שלהם עדיין מאוד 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 רכים, וזו הסיבה בעצם שקודם כל כשהם נולדים הדברים שמקיפים אותם הם דברים רכים, הצבעים הם רכים, פסטלים, החומרים שיהיו סביבם הם חומרים רכים כדי שהם לא ייפצעו ולא ייפגעו. בואו נראה בעצם במה מדובר. אחד החושים שאני רוצה לשים דגש זה בעצם חוש המגע והתחושה. זהו חוש ממש מלידה, חוש שככה לאט לאט האור שלנו הוא ממש ככה איבר חישה שדרכו אנחנו בעצם לומדים המון על העולם. ככל שנפגיש בהתאם לגיל את הילדים עם חומרים שונים, עם מרקמים שונים, עם תחושות שונות, החוש הזה ילמד להיות חכם יותר ולהרגיש את הסביבה בצורה שהוא יכול להתאים את עצמו אליה. גם כאימא וגם כאשת חינוך שנים רבות אני פוגשת המון ילדים היום שפחות מוכנים להתנסות, פוחדים לגעת, חוששים להתלכלך גם, ופחות מתנסים במגע עם חומרים שונים. מה שזה יוצר בעצם זה הימנעות ואיזשהו קיבעון. והשאלה היא איך בעצם להפגיש אותם עם חומרים שונים ובכלל את הילדים שלנו עם חומרים שונים שהם לא נעימים, נגישים ושמישים ממש באופן טבעי ויומיומי. אז בואו נראה איזה חומרים, איזה בדים אנחנו בעצם, אנחנו משתמשים בגנים שלי למשחק, לשימוש יומיומי, שאתם יכולים להשתמש בהם בבית, בצורה פשוטה, בצורה נעימה ושמישה לאורך כל היום. הבדים שבדי כותנה, שהמרקם שלהם, אתם רואים, זה ממש להשתדל עם ילדים רכים, ממש צבעי יסוד, פחות הגווני גוונים. זהו בד שהוא יחסית אטום, אתם רואים, והרבה פעמים זה נועד ככה לרכך, להאפיל. המגע שלו הוא מאוד מיוחד ונעים על היד. הריצוד של הצבעים בו, של הצבע, גם כן מאוד מיוחד. והמגע הוא סמיך, הוא כבד יותר מבדים אחרים. וגם זה נותן ככה, מפתח מאוד את כל הנושא הזה של תחושה ומגע. הילדים מאוד אוהבים לשים את זה עליהם. תכף אני אראה לכם איך הם יכולים, שימושים שונים של הבדים. תמיד אחרי כל, כמובן, כל משחק שאנחנו משחקים, אנחנו גם מקפלים, שזה גם לימוד בפני עצמו. ילדים בני 2, 3, 4, כבר עומדים לקפל ולהניח במקום, כמובן שפה זה גבוה, ואז אנחנו... בדי כותנה, גם בד שהוא קליל, כמובן בצבע אחיד. אתם שמים לב שמאוד יש ככה דגש על אחידות בצבע. בד שאנחנו צובעים אותו ביד. יריעה, זה יכול להיות יריעות באורחים שונים, בד שהוא קל, אוורירי, אתם רואים? והוא טיפה שקוף, אפשר לראות בעדו, מאוד נעים למגע, בד שהוא יותר קיצי, בדי הכתפיים יותר חורפיים, יש בהם משהו כבד, ו...
וכמובן אנחנו מקפלים, מניחים חזרה במקום, לאט לאט גם מסדרים לפי הצבעים והגוונים. לא חייבים כמובן את כל הכמות, זה פשוט כמות שאנחנו משתמשים בגן. שבלולי בדי התחבושת, זה ממש בדי גזה, אווריריים וכלילים מאוד, שתכף אני אראה לכם איך אנחנו יכולים לשחק איתם. ילדים מאוד אוהבים לקשור את זה ככה עליהם, איזה אוורירי כמו שאתם רואים. אנחנו גם צובעים את זה בצביעה ידנית, ממש אני אלמד איך עושים. ובסיום, מה שמיוחד, אנחנו מקפלים את זה בצורה של שבלול. הם לומדים גם איך לעשות את זה, ואנחנו מניחים את זה בסלסלה לפי הגוונים עד לשימוש הבא. הבד, שהוא הבד ככה הכי מיוחד, אנחנו מוצאים אותו בזמנים ככה מיוחדים, בימי שישי, בחגים, זה בדי המשי, שהם מאוד אווריריים, התנועה שלהם באוויר היא מאוד מיוחדת. המגע שלהם על האור הוא ממש מלכותי וככה נעים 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 ואוורירי. גם בד נפלא למשחק. אז בואו נראה איזה עוד שימושים אנחנו משתמשים בבדי המשחק. והנה אני רוצה להראות לכם איזה שימושים אנחנו עושים בעצם בבדים. גם אנחנו יכולים ליצור אוהלים בבית. אפשר לקחת שני כיסאות ולפרוס עליהם בד כותנה או בד של כתיפה. פה זה בד כותנה ואז האור נכנס מבחוץ. תלוי אם אנחנו רוצים בית מואר או בית ככה יותר חשוך. ילדים מאוד אוהבים מקומות מסתור, אז הרבה פעמים בדי הכתיפה עושים שם עבודה נהדרת. על הפנים אני פרסתי בד כתיפה ומעליו בד תחבושת בצבעים כחולים שבעצם יוצרים ים. אתם תראו שהילדים בעצמם יוצרים להם פה תפאורות שלמות של דמיון ומשחק. אפשר רק להניח להם את הבד הראשון ולאט לאט זה קורה. אפשר כמובן לשחק איתם, הם יכולים לשחק עם עצמם. על הבדים שמנו באמת ברווזים, שמתי ברווזים. ענפים שעליהם קשרנו את הבדי תחבושת שהם הפכו להיות עצים שככה מקשטים את הסביבה, אצטרובלים, גשר על הנהר, ואתם רואים יש שם שדה מאחורה עם בית מעץ, וסביבת משחק פשוטה, טבעית, שיש בה אין סוף של דברים, אין סוף של אפשרויות, דמיון, זה דברים שמתפרקים, מחזירים, זה בכל יום יקבל את הצורה שהם יבחרו בה, ואז גם יש את התחושה של המגע. אנחנו נדבר כמובן גם על הקוביות מעץ, על האפשרויות שהן מאפשרות, איזה סוג של אווירה זה יוצר, איזה סוג של אנרגיה זה מביא למשחק והביתה כמובן. היום אנחנו בעצם מתרכזים בבדים, אז הנה דוגמה לסביבת משחק מאוד פשוטה, מיוחדת במינה, שהילדים מאוד מתחברים אליה, מאוד מעודד את התחושה, את המגע ואת עולם הדמיון הפורה של הילדים. אז טיפ מספר 11, בעצם הכרתי לכם בדי משחק שאפשר ליצור בכל בית בצורה מאוד פשוטה, מאוד מעשיר, מאוד פשוט, מאוד נגיש ומאוד מפתח את כל הנושא של חוש המגע, התחושה ואת יכולת המשחק הדמיונית של הילדים שלנו. אז צאו לדרך, תיצרו לכם את פינת הבדים בבית. מאוד אשמח לשמוע מכם תגובות, תספרו לי, מאוד אשמח לשמוע שאלות, אשמח לעזור בכל שאלה שתהיה לכם, להתראות בטיפ הבא ולדעת.